אחי בחורי יוחנן. ערב מלחמת יום הכיפורים נעלם חיים חוצב, מפקד טנק ברמת הגולן. דודו ברק, כותב פזמונים, אז בשירות פעיל בגלי צהל, הצטרף לבת דודתו מיקה לוין, אשתו של חוצב, בניסיון לגלות מעלה בגורלו. הוא נהרג ביום הראשון, אני חושב שהמתק הראשון שנהרג בגולן היה חיים כחוצב, שיצא פשוט חשוף, חשופים בצריח זה הוא. ושלושה שבועות חיפשנו אותו. פשוט ערב ערב היינו נפגשים בביתה של מיקה, בבית הוריה פה בירושלים, עם טלפונים מפה ועד סוף העולם, ואיש לא מצא אותו. עם כל מה שקרה, כל הפשלות האיומות של מלחמת יום הכיפורים. ברק מחליט להקדיש לו את השיר אחי גיבורי התהילה, שהלחין שייקה פייקוב. ואחי גיבורי התהילה, אחי בחורי יוחנן, כן? כבר מדבר אל החשמונאי כאח שלי הבכור. ואז הוא באמת הופך לדמות עכשווית, בין אם זה טייס או טנקיסט, כל אחד יש את התפקיד שלו. אחי גיבורי. באמת הפך למיתוס. זה נשמע פלצני, אבל זה נכון. זה מתחבר לכל אותם שירים שמושמעים באותן עיתים. כשם שפרחים בקנה והיום היום מתחברים יותר למלחמת ששת הימים, אבל גם למלחמת יום הכיפורים. השיר פרחים בקנה, שכבר מזמן נכנס לפנתיאון הלאומי, נכתב אחרי מלחמת ששת הימים. ולמרות ששירי הניצחון ההם כבר פחות מדברים לקהל הצעיר יותר, דווקא השיר הזה זכה לעדנה מחודשת ולגרסאות ועיבודים לרוב. חשבתי, אוקיי, שיר ללהקה צבאית, נהדר, והנה, היו לו גלגולים רבים רבים. וכן, הוא אחד מן ההמנונים שלי. דודו ברק, יליד ירושלים, שייך לדור הכותבים של מה שנהוג לכנות ארץ ישראל הישנה והטובה. למעלה מ-400 שירים כתב, שהולחנו על ידי מיטב המלחינים. שואלים אותי למה אתה לא כותב היום. אני לא יכול לכתוב היום. הדיבור הוא שונה, האמירה היא שונה, הכותבים הם אחרים, ואני מוצא שיש יצירות מופת בזמר העברי היום. אני לא מסוגל לכתוב כך, אני בא מכתיבה אחרת. אבל גם הדיבור החדש של השירים לא יכול לקחת את מקומן של המילים המנחמות שיש בהן את התמהיל המדויק של עצב ותקווה. גם השיר היום היום למשל, זה שיר אבל. זה בחיית הבנים, קריאת דמם שזועק מהאדמה. ואז אומר היחיד, אז תראה איך שאני הולך יפה בתלם, תן לי הזדמנות, אני אחיה עוד פעם, תראה שאני אהיה ילד טוב, תן לי עוד הזדמנות לחיות.